אחד העצות שרבנו גילה ומנהג עתיק יומין בברסלב זה עניין של הפדיון נפש בערב ראש השנה. מכיוון שערב ראש השנה זה ההכנה האחרונה לקראת ראש השנה, שזה בעצם יום הדין, בו נכתבים עלינו כל מה שעתיד, כל מה שאנחנו עתידים לעשות כל השנה, על כן התפילה, התשובה והצדקה בערב ראש השנה יש להם מעלה מאוד גדולה. לכן רבנו אומר שהצדקה בערב ראש השנה יש לה כוח של פדיון. פדיון פירושו של דבר לפדות את האדם מגזרות רעות חלילה. וגם אם חס ושלום, מסיבה שאנחנו יודעים או לא יודעים, נגזר על האדם גזרות רעות, על ידי הפדיון של ערב ראש השנה, האדם יכול לפדות את עצמו. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.